היה לי דשא סינתטי כזה, הוא אמנם גבוה וזה, אבל אין מה להשוות לדשא הסינתטי הזה. רך כמו משי, נעים, אפשר להתגלגל בו, וזה יהיה הדשא הסינתטי שאני יניח במרפסת של הדירה החדשה שלי. וזה את העבודה יעשה יובל, הקרוב משפחה הנהדר. כמו כן, יובל יניח מרצפות חדשות בסלון ובמטבח, וכמו כן הוא יסדר לנו את מרפסת השירות כדי שאני אוכל להניח שם בקלות דברים כמו שמניחים במחסן. ובסוף תהיה שם ויטרינה, ויטרינת זכוכית. גם לגבי המרפסת תהיה תוספת של ויטרינה זכוכית. תודה יובל על היותך, תודה על המקצועיות שלך ועל רצונך לעזור תמיד.